שלום לכם ותודה שהם איתנו גם הערב הזה. לפני שנתיים נדמה היה שהבינה המלאכותית תחליף עובדים ותחסוך לארגונים מיליארדים. אבל עכשיו מגיע מבחן המציאות. חשבונות הענן תופחים, חלק מהפרויקטים של ה-AI נבלמים, וחברות מגלות שלא תמיד משתלם להחליף בני אדם במודלים יקרים. במקביל מתברר שגם רכישת כלי AI לא מבטיחה שהעובדים באמת יאמצו אותם בסופו של דבר. האם מהפכת הבינה המלאכותית נכנסת לשלב ההתבגרות שלה, שבו כבר לא מספיק לרדוף אחרי החדשנות, אלא צריך להוכיח גם כדאיות עסקית וגם שינוי אמיתי בארגון? באולפן נמצאים איתנו עם שני מומחים שמגיעים בדיוק מקו האש של התעשייה. ישי רם, סמנכ"ל בכיר בחברת סלע, שמכיר מקרוב את חשבוניות הענן ששורפות לחברות כסף. שלום לכם, תודה שאתם באולפן איתנו היום. ישי, לפני שנתיים הייתה הבטחה ענקית שהבינה המלאכותית תבוא ותחסוך מלא כסף לארגונים, תייעל את הארגון בסופו של דבר, ואפילו יש כל מיני דיבייטים, תחליף עובדים, וזה קורה בחלק מהארגונים ומדאיג הרבה מאוד עובדים. היום אנחנו נדבר בעצם על החשבונות הענן, על עלויות, על החזר ההשקעה, על ה-ROI. מה השתנה? מה קרה? לאיזה תובנה פתאום הגיעו? כן, זו שאלה טובה. קודם כל, גילוי נאות, אני מאוד מאמין במהפכת ה-AI. אני חושב שהיא כאן כדי להישאר, אבל אני חושב שהייתה התפכחות קצת. זאת אומרת, ממצב שבו אנחנו חולמים ועושים כל מיני פעולות של בוא ננסה ובוא נשתעשע עם, כמו כל טכנולוגיה, המציאות תופחת לנו בפנים, ועכשיו צריך לבצע את הפעולות בצורה יותר מושכלת ונכונה וסדורה, אבל המהפכה היא פה. המהפכה פה, זה אנחנו מרגישים כמעט כל אייטם בתוכנית, אין אייטם בלי AI, וגם אנחנו חיים את זה בלי להיות ארגון גדול. כן, וזה בסוף ההטמעה של כלי AI זה עולה כסף, כי אנחנו צריכים לשלם לחברות האלה, אנחנו צריכים לשלם הרבה יותר על הענן, אז הן משלמות הרבה יותר, אבל בסוף, כיום לפחות, הן לא מייצרות מספיק ערך כדי להגיד, אוקיי, זה שווה את זה. שאלת ה-ROI, אין ספק שה-Return of Investment זו שאלה מאוד מאוד קשה, ואני חושב שזה תהליך שהוא תהליך שאנחנו רואים אותו בתוך חברות. איפה החברות הכי הרבה מבזבזות כסף על AI, בלי שהן יודעות שהן מבזבזות את הכסף? אז תשתית זה בעיקר המקום שבו הכי מבוזבז. הרבה פעמים משתמשים במודלים, שהמודלים מאוד מאוד יקרים שלא לצורך. צריך לתכנן את הדברים האלה, לעשות פינופס כמו שצריך. גם אני בארגון שלי, שנקרא דני, כאילו, אני פתאום מוצא את עצמי שאני משלם לקלוד, אני משלם סתם לג'מיני, כי אם אני אקנה משהו יותר זול, הוא ייתן לי אותו דבר. אני לא בתור ארגון, אפילו בתור בן אדם, רואה שאני מוציא הרבה יותר כסף. מצבך עוד טוב, זאת אומרת, אם אתה משלם על משהו שאתה יודע כמה אתה הולך לשלם. ארגונים הרבה פעמים, בעולם הטוקנים, יכולים להיות מופתעים בסוף החודש. יש איזה מחקר שאומר שרק 11% מהארגונים בכלל יודע לחזות מראש מהי העלות החודשית שלו, השנתית שלו. כן, יש את הסיפור של הטוקנים, שאתה משתמש הרבה, זה גם לוקח ממך הרבה. אתה יכול להצביע על סיבה אחת, או כמה סיבות, שפרויקטים של AI לא עומדים בציפיות? כן, אני חושב שתכנון מראש זה אחד הדברים הכי מהותיים. הרבה פעמים תהליכים התחילו מהטכנולוגיה ולא מהביזנס. זאת אומרת, ההצדקה הכלכלית מגיעה מהביזנס, להבין מה ה-AI אמור לפתור. ואם ה-AI פותר בעיה טכנולוגית, זה לא תמיד נותן את הערך הרלוונטי. אנחנו צריכים להתחיל מהביזנס, להבין את הצורך, להגדיר ROI, להגדיר יעדים, KPIs, מדידים, ורק אז להתחיל את התהליך. אבל יש גם לפעמים התנגדויות בארגון לשינוי גדול, נכון? פוחדים מזה. נכון. אני כל הזמן נותן דוגמאות, כי כולנו משתמשים בזה, גם לא ברמת הביזנס. אתמול הייתי צריך לפתור איזה בעיה של משהו שקשור לארצות הברית, ומיסים ומיסוי, ודיברתי עם כמה אנשים לא פתרו לי. העליתי מיסוי, זה פשוט, זה כל פעם, זה פה, וזה כל פעם, את יודעת, שהמציאו את הווייז. אתה מופתע שאתה מופתע. לא, את הווייז, ואת הגט, כל פעם שאתה מזמין מונית, הייתי אומר, יא אללה, איך המונית מגיעה? זה פשוט משתוגע. אז, אתה יודע, העליתי מסמך, שאלתי שאלה, וקיבלתי תשובה כל כך ברורה, שאף רואה חשבון או יועץ מס לא יכול להגיד לי. יש את הסיפור של הג'וניורים, שאנחנו מדברים פה גם כן, שנפגעים, כי ה-AI לוקח את התפקיד שלהם. האם אפשר לבנות מחדש את התפקידים של הג'וניורים בצורה אחרת? אני חושב שכן, אני חושב שדווקא דוגמה טובה זה IBM העולמית, הכריזה לא מזמן שהיא הולכת לשלש את כמות הגיוסים של הג'וניורים. כולם הרימו גבה, אמרו, זה הפוך. גם נס בישראל עושה אותו דבר. נכון, אז שאלו באמת את מנהלי ה-HR, למה?
והם אמרו, בלי שיהיה זרם של מים, הבאר תתייבש. אם אנחנו מסתכלים קצר מועד, יכול להיות שכן, אבל אם מסתכלים ארוך מועד, אנחנו חייבים להביא אנשים, לייצר להם מיומנויות רלוונטיות, כי אין טעם שג'וניור עכשיו יכתוב פיסות קוד שבאמת היה יכול להחליף אותו, אבל איך לנהל תהליכים, איך לעשות את זה יותר נכון. נכון. כאילו לנהל את ה-AI בעצם. נכון. בתחילת הדרך, מי שהוביל את המהפכה זה אנשי טכנולוגיה. היום מי שמנהל את הדיון זה יותר, אני מבין, אנשי כספים. אתם רואים באמת את השינוי הזה? שאנשי כספים מובילים את השינוי? חד משמעי. עוד פעם, איש הכספים לא בונה קוד, אבל איש הכספים פתאום לוקח אחריות על התהליכים, אומר, אני רוצה לראות את ה-ROI, אני רוצה שתראה לי מה זה מביא לביזנס, ולכן, בדומה מאוד למהפכת הענן בזמנו, שזה התחיל מאוד טכנולוגי, ואז פתאום גילו שההוצאה השנייה בגודלה אחרי העובדים זה הענן, אותו דבר קורה ב-AI, ממש אותו דבר. שאם היית מקבל נגיד $1,000,000 להשקעה בארגון, היית משקיע בעוד AI או באופטימיזציה של AI שכבר קיים במערכת? אני חושב שנכון להיום, אם התחלנו תהליך של AI, הייתי משקיע באופטימיזציה של התהליכים הקיימים, כדי להוכיח יכולות, כדי להוכיח ROI, כדי להוכיח שהדבר הזה עובד, ועובד נכון עבור הביזנס. כי אנחנו רואים שלהשקיע בלי לקבל את התוצרים האלה, יכול לגרום למצב שבו הולכים רוורס. אנחנו מדברים על סדר גודל של בערך 30% מההתחלות של הפרויקטים בכלל לא ממשיכים אחרי שלב כן, אבל אז הם מקבלים את החשבון ומה קורה? ואז הם מאוד מופתעים. יש חברות שתוך 4 חודשים סיימו את התקציב השנתי שלהם, כי הם באמת מאוד, מאוד מופתעים. אני חושב שצריך להתייחס לדבר הזה כ-evolution, לא revolution. כי אם אתה אומר, טוב, בוא נפטר את כולם, בוא נהפוך את העולם, היכולת של השינוי היא מאוד בעייתית. צריך לעשות את זה בשום שכל, לאט ובצורה מושכלת. בעוד 5 שנים, מה יבדיל, 5 או לא יודע, X זמן, מה יבדיל ארגון שיצליח עם AI לבין אחד כזה שייכשל? קודם כל, 5 שנים זה אינסוף. אני לא רוצה לחשוב מה יהיה. הקצבים שלנו, אני חושב שכבר היום אנחנו רואים שארגונים שלא מטמיעים AI מפגרים מאוד מאחור, ולכן אין ספק שארגונים יהיו חייבים להמשיך בהטמעות, אבל צריך לעשות את זה בצורה חכמה, בצורה סדורה, כי אחרת באמת יהיה מצב שבו ההוצאות יהיו פשוט אינסופיות. מה מנהל צריך לעשות מחר בבוקר כדי להטמיע נכון AI? טוב, תודה רבה לכם. תודה לך. תודה רבה.